כל הדמויות האהובות מג'טיקס נבחרו להתמודד במרוץ על הירושה מדן ועד אילת. כבר ביום הראשון של המרוץ התחילו להתעורר מתחים. דודו מתקשה להתמודד עם העובדה שגם אביו אלישי מתחרה, ואילו סמואל לא מצליח לתקשר עם בן זוגו דורימון. הלו, נו מה, כל היום אתה תעמוד לי עם החיוך הדבילי הזה, תקול לך בפרצוף. אך הסיפור הגדול של היום הראשון, מונה ופוקה, שיצאו אחרונות, אחי, תן לי יבלי. בחיים שלי לא רצתי ככה, נכון פלסטין? הצליחו לצמצם פערים, הגעתי לדיווחי תנועה? היו ראשונות וזכו בפרס היומי ששרת אותם במשימה הבאה. הטובים ניצחו, אין מה לעשות, ולמי שיש טענות שיפגושתי בבית משפט. פוקה ושמינק לעומתן הובילו לאורך כל הדרך. יורים עליי! אימא'לה, איפה? כלו בבעיה, סיימו אחרונות והודחו מהמרוץ. אני לא מאמינה שהגעתי אחרונה על המרוץ. אני לא רוצה לראות אותך יותר בחיים שלי! מי יודח היום? בלגן ועד אילת מתחילים. נו יאללה, פוקה! תני כאן! הכל פנוי! בוקר טוב, מתמודדים יקרים. אני מקווה שישנתם טוב. זאת שאלה רטורית. הגענו ליום השני של המרוץ. אתמול, לאחר יום מפרך בנחל דן, נאלצנו להיפרד מהזוג הראשון, טוקה ואווה פון שמיט. גם היום מצפה לכם יום לא קל, יום קשה, יום מדכא, יום זיפט, יום נורא, זוועה של יום, סיוט של החיים. סליחה, נראה לי שכולנו פה כבר הבינו, גם היום אתם תצטרכו לבצע משימה מאחת מזכיות החמדה של ארץ ישראל. בסופה של כל משימה תצטרכו להגיע במהירות המיידית אל נקודת הסיום. הזוג שיגיע ראשון יזכה בפרס היומי, מעטפה שתשרת אותו ביום המשימות הבא. לעומת זאת, הזוג שיגיע האחרון יודח מהמרוץ. חמיאס, זה לא יעזור לך, אני אמרתי לך שאתה לא יוצא. דודו ופורמן, גורו ואוח, לימונה ופוקה, דורימון וסמואל, אשה וחורכה, שולמן ואלישי. אתם ששת הזוגות המתחרים. המשימות ממתינות לכם במעטפות שבדרך. לזוג שינצח בסוף המרוץ ממתין הפרס הגדול, הירושה. הירושה מתנת סבתא לאה. הרכבים שלכם ממתינים לכם שם. סליחה. בעצם שם. לא! נחמיאס! תחזיר את האינטרנטור! כפרה! מתמודדים יקרים. צאו לדרך. אני רק רוצה להבהיר לך דבר אחד, לימונה. אני לא מתכוונת היום לתת לך לשחק משחק לא הוגן. אז כדאי שתתחילי לרוץ, כי אחרת נפסיד. מבינה? בסדר, אני אזדרז. פלסטין! לא צריך ביצה של עין! תעשה לה קפה טורקי! טורקי טוב זה ככה. כפית קדושה של קפה וסוכר רק אחרי המים, אחרת את אוכלת בוץ. וואו, חכה, גודזיל, לאן אתה רץ? תגיד, מה נראה לך? שכבתי בתוך קנה של תותח בשביל לנשום אוויר צח. אני רוצה שתירה אותי לאוטו, ואז אני אחזור לך ברוורס. גאוני, לא? נו, אשה, כמו סטס? לא טס, לא טס.
קשה לרוץ עם גזע על הגב. נו, אז לאן הלך גזע? תזרקי אותו. השתגעת, עוד חודשיים ל"ג בעומר, לא חרם? מה שאני הכי אוהבת בחג הזה, זה לבוא לילדים למדורה, להגיד להם, היי, תראו ציפור, לקחת להם את המרשמלו ולברוח. יאללה, יאללה. הופה, נפל לך משהו. אלבום עם לבבות. מה אתה, בחורה מאוהבת? טוב, יאללה, יאללה, אנחנו לא באהבה מעבר לפינה. קדימה, אני מזכיר לך, תראה אותי בקשת. אל תתקח, תראה אותי בקשת. בקשת. רימון, אמרתי לך בקשת! בקשת! המשימה שלכם היום היא בימת הכנרת. לאחר עיכובים קלים, יוצאים להם הזוגות לכיוון אותה ימה מפורסמת, הלא היא ימת הכנרת. שם מחכה להם המשימה היומית. שני זוגות עדיין מתעכבים ליד התיבה. וואו, איזה כיף! נוסעים לכנרת. וואי, אני צמא. אני לא יודע מה יש לי, מאז הבוקר אני מרגיש קצת מוזר, אני נראה בסדר? כן, חוץ מהדבשת הזאת שיש לך על האף איקס, מה זה? איזה דבשת? זה. כנראה שישנתי על האף או משהו, זה התנפח. שו, אני לא מעפיל. יש לך עקיצה של חבלצת הסיבירי. יש רק שתי יתושים כאלה בכל העולם ואחד עקץ אותך, איזה כבוד זה! מזל, זה סתם עקיצה, לא נורא. לא נורא, זה מאוד נורא. העקיצה של חבלצת הסיבירי היא גורמת לזיכרון איטי. מה זה אומר? שתוך 5 שעות אתה תשכח לגמרי מי אתה. מה? 5 שעות ממתי? מהעקיצה, מתי נקצת? לפני 3 שעות. ראיתי מין חרק מוזר כזה על האף של לוח, אבל לא רציתי להעיר אותו. אז נשארו לך 2 עד לאיבוד זיכרון מוחלט. ידידי פותח שולחן ערוך, יש לנו מרוצי! רגע, שולמן, אין לזה שום פתרון? כן. תקשיב, אתה צריך לכתוש חול שחור מהים הבלטי, לערבב את זה בחוסף שערה של פומה, ולשתות את זה בנקודת האפס על קו המשווה. עושה רושם שהמרוץ של גור ואוח נגמר. או אז מתקבלת הידיעה שתשנה להם את היום. רגע, שולמן, אין איזה משהו באזור? האמת כן, יש למרגלות הכנרת צמח קטן, עלים דקים, פרחים סגולים, נקמן החורש. משפשפים את זה על הפצע הראשוני, וזה עובר. אז למה לא אמרת את זה קודם? כי מקודם אמרתי שאתה צריך לערבב חול שחור מהים הבלטי. קדימה שולמני, המפריץ באיחורים, מפליג בדיבורים, בונה מערה שלא נודח מהמרוצי, בואי. ובינתיים, דודו ופורמן הם המובילים בדרך לביצוע המשימה בכנרת. דודו, מה אתה עושה? למה אתה גוזר את המפה? מה, אתה מסמן לנו את הדרך? לא, עשיתי את זה. יפה, לא? ככה מכינים אקורדאון. רק שלא נאבד את הדרך, דודו. למרות שזה ממש יפה. זה מה שאני אוהב בך, פורמן. אתה יודע לפרגן. תדע לך, פורמן, שאתה החבר הכי טוב שהיה לי בחיים. פתאום הרגשתי שאני צריך להגיד לו את זה. לא יודע, אולי בגלל האנשים הגזורים האלה שקשורים יד ביד. אתה פתאום מבין מה זה חברות. חבר אמיתי זה אחד שאתה יכול לשאול אותו הכל. תגיד, פורמן, ממרחית זה על בסיס מיונז? זה קטע, איך לא חשבת על זה? נוסעים לכנרת, אני יכול לפגוש את גבי. מי זה גבי? גבי, החבר הכי טוב שלי אי פעם. לפני כמה שנים הוא עבר לגור ליד הכנרת. גבי זה האיש הכי מצחיק בעולם. צמוד מאחוריהן נמצאות כרגע לימונה ופוקה. לאן לפנות עכשיו, ימינה או שמאלה? ימינה. את בטוחה? השמאלה. לימונה, נו, באמת, מה דחוף לך עכשיו לקרוא ספר? סליחה, פוקה, את רוצה להצליח? כן. את לא מכירה את תקרת הצליח? מה? 50 דרכים מקוריות לתחמן חבר, ספר נהדר. זה הספר השני בסדרה. אני יותר נהניתי מ-90 טריקים מלוכלכים. אני ראיתי גם את הסרט. מה זה, היו לי דמעות בעיניים? איזה מרגש, משהו, גם הספר. בונה, הפתעת אותי לרעה, גודזיל. לא ידעתי שאתה כזה רגשן. כל הגודל שלך ואתה מסתובב עם אלבום של לבבות.
מה זה? בוא תקשיב למישהו שמבין קצת. אין דבר כזה אהבה, זה קשקוש. כולם אינטרסנטים, אוהבים אותך רק כשרוצים ממך משהו. אני בחיים, אבל בחיים לא אתאהב. read my lips. אני בחיים לא אתאהב. שים לב, ברגע שתראה את הכנרת תעצור, יש לי תוכנית. עוד סמואל מטיף לדורימון בענייני אהבה. אשה וחורכה מתעכבים בדרך. מה היה כל כך דחוף לך לעצור? אנחנו במהירות. אשה. יש רגעים בחיים שלא מחליפים לא בכסף ולא בדולרים. תסתכלי, תגידי לי מה את רואה. ארגנטינאי מוזר עם גיטרה שמצביע לכיוון הכנרת. איזה נצחיקה את, לא, אני מדבר על הנוף. תראי איזה יופי. אוי כנרת שלי, אוי כנרת שלי, איתו חלמתי חלון. אוי כנרת... מה זה? אשה, את בוכה? ריגשתי אותך. לא, פשוט הפנמתי שאין לי שום סיכוי לנצח במרוץ הזה עם שותף כמוך. כנס מיד לאוטו לפני שאני גוזרת לך את הגיטרה! קדימה! הוא מטורף, מה הקשר לנוף? הוא בזבזן כרוני, הוא מבזבז זמן, מבזבז אנרגיה. מבחינתי זה יותר נורא לאנשים שזורקים את הקליפות של התפוזים במקום להכין מהם ריבה כזאת מגעילה שנותנים לדודה מתנה בחג. הוא פשוט מטורף! איתו חלמתי חלום. הלאה דורימון, יותר מהר, נו! אמרתי לך שזה רעיון גדול. דורינום, איזה נוף יפה, איזה ערך יש לנו, כן, משהו, מקסים. הנה, עוד רומנטיקה. מה זה? בניתם תותח? לאן אתם צריכים תותח? פתחת עכשיו סחבקייה עם דורימון, יאללה! אדוני, תופרים לך, לא? כן, בסדר, אני בא! טוב, יאללה, נפטרנו מהמיקרוב. עכשיו תקשיב, עכשיו אתה יורה אותי לכיוון הכנרת, ואני מזכיר לך, דורימון, בקשת. אני אתחיל את המשימה ואתה תבוא אחרי זה לאסוף אותי. ככה נרוויח זמן. יאללה, תדליק את הפתיל, אני אשים קסדה. מה אתה עכשיו? לא נורמלית, מה צועקת? בוא נפתח, אוי בדווי, נאכל לבנה, יאללה איתך. טוב, יאללה דורימון, אני מוכן, שוט! יותר מהר, נו יאללה, קסדה לוחצת לי! התייבשתי פה כבר, נו! טוב, אם זה לא הולך, אז לא הולך! אני אקח את זה! דורימון יורה את סמואל המשימה ויוצא לכיוון הכנרת. רגע נראה שכל הזוגות במרוץ צמודים זה לזה ואף אחד מהם לא פתח פער גדול. עצמי אלישי ושולמן, הם נמצאים עדיין הרחק מאחור. אני מכין לנו תוסף דלק מצמח הכזאי הסערורי. מה עושה אותו תוסף מהולל? אין משבחים תוסף בפניו. שבחי ליהו. עוד שולמן עובד על תוסף הדלק המיוחד שלו. עצור פה, עצור. גור ואוח עוקבים את דודו ופורמן ומגיעים ראשונים לשפת הכנרת לתיבת המשימה. המשימה שלכם? המשימה היומית שלכם... משהו עקץ אותי. המשימה היומית של המתמודדים שלנו היא קשה במיוחד. היום הם יצטרכו להשיג דג. האפשרות הכי סבירה כמובן היא לדוג אותו בעצמם. וזאת כמובן בלי שום אמצעים העומדים לרשותם. משימה לא פשוטה. גרד. בשטח המשימה, בחוף מעגן בכנרת, נמצא האיש שלנו, נחום בטיטו. סגן ראש עיריית טבריה, הוא מחזיק תיק הדייג מועצה אזורית כנרת. ורק הוא יכול לאשר את המשימה ולתת את המעטפה הבאה. מי ידוג דג? לא יודע, בכלל לא משפיע עליי החבלצת הזה. לפי השעון הגרפי נשארו לך עוד 53 דקות בדיוק. אולי זה משפיע רק בסוף. אבל אתה יודע מה, בוא נמהר. קודם כל נלך לדוג דג, ואחר כך נלך למצוא את נקמן החורש. בסדר, יהושפט. גור.
מי זה? ועוד אוח מתחיל להרגיש את השפעת עקיצת החבלצת. דודו ופורמן מגיעים שניים לביצוע המשימה. היי, גור ואוח, אנחנו עוקפים אתכם! היי! הנה יפתח ודנור! הנה, מגיעים! מה, זה דודו ופורמן! מי זה? מה, אדוני, אני אומר לך שאתה מוכר לי. אוקיי, צריך לדוג. יאללה, איך פעם הייתי הולך לדוג עם גבי, אני הולך כל 2 דקות, היה מוציא דג, הוא פשוט, הוא משהו, הוא גם מבשל, מדהים, טוב. יאללה, גבי, החבר הכי מושלם שהיה לי בחיים, גבי. אז למה שלא תלך לדוג עם גבי הזה? מה? לא חשוב, נו. גבי, אכל לי את הראש. וזה לא שאני מקנה, גם לי יש מלא חברים. יש לי את... זה, נו. איך קוראים לו? זה של... אנחנו רוצים שנתפוס כאן דגים, בלי חכות, בלי כלום. חבל שגבי לא פה. אוף, גבי! תראה פורמן, דג! נהיית גבי תופס ככה דג. גבי זה קטן עליו, הוא היה בא, תופס את הדג עם השיניים. טוב, לא משנה. שופטו, סיימנו! סגן ראש עיריית טבריה ומחזיק תיק הדייג מועצה אזורית כנרת, נחום בטיטו. הנה הדג שדגתי. מוטרה, זה דג של מים מתוקים. עזבו את טיטו, הצבע בטיטו. מה זה? אני לא מבין, דודו ופורמן עטפו אותנו, איך הם הצליחו? מה? איך הם הצליחו לדוג דג בלי חכה? מי זה? מי אתה, אדוני? וואי. לא להסתובב פה, קישטה. לפי השעון הגרפי נגמר לך הזמן, יואו! איזה לחץ! מה נעשה? אני לא עומד בזה. טוב, יאללה. ששון! מה? לא, ששון! ברגע שאתה מסיים עם האבוב, אני רוצה גם לנסות לתפוס דג. לא, אל תתווכח איתי עכשיו. אני רוצה גם... וואי! ששון! אתה גדול! טוב, חייבים לפעול מהר. כדי להחזיר לאוח את הזיכרון צריך למצוא את נקמן החורש, וכדי להמשיך במשימה צריך למצוא את השופט בטיטו. סגן ראש עיריית טבריה ומחזיק תיק הדייג מועצה אזורית כנרת. בבקשה. ספמנון. כן. דג חמקן. צריך להיות רואה ואינו נראה על מנת לצוד אותו. דרך צלחה, הצביעו בטיטו. תודה, השופט בטיטו, אתה מכיר את נקמן החורש? אין לי שום קשר לפרשה הזאת. חצוף. גור ואוח, אשר סיימו את משימתם, פונים אל המשימה החשובה באמת. מי זה האיש הזה? למצוא את נקמן החורש, הצמח שיציל את אוח מאיבוד הזיכרון. ובינתיים, סמואל, שנורה מתותח על ידי דורימון, נחת, אבל לא בכנרת. וואלה, אחלה מרשמלו, פיירוז, וגם אחלה לבנה. מי הכין את זה, בעלך? לא, וואלה, אין לי בעל בהחלט. אני השבובה היחידה בסוריה שלא התחתנה. וואלה, איך כל כך יפה ולא התחתנת? תודה, אתה נדיב בהחלט. פעם ראשונה אני פוגשת שנבוב שמחלק מחמאות. איך קוראים אתה? לאישה שלך? אני גם עוד לא מצאתי את האחת. اسمك يا حبيبي على الحور نعطي. שם שלי פיירוז. שם שלי סמואל. וואלה, פיירוז, יש לך עיניים כמו 2 זיתים שחורים דפוקים סורים. אף אחד בהחלט לא דיבר אליי ככה. לא, פיירוז, לצערי אני צריך לזוז. ברח לך חרוז. סמואל, אני לא אשכח אותך בהחלט. אתה לא יכול להישאר עוד קצת. מצטער, מחכים לי. הנה, תראי, יש לך איזה משקפת אולי? רגע. וואלה, שוקרן. הנה, בואי תראי את הגודזיל. וואלה, גודזיל מנפנף. טוב, סמואל, אם אתה חייב ללכת אז תלך.
אבל לפחות תיקח איתך מזכרת ממני, וואלה, מה? איזה מזכרת? וואי, תודה רבה, פיירוז. לא הספקתי להגיד לו הכל. כל כך רציתי לספר לו דברים, למשל, שוואפל בלגי מוכרים בכל אירופה, לא רק בבלגיה. כשחלק מהזוגות עדיין לא ביצעו את המשימה, דודו ופורמן ממש קרובים לנקודת הסיום ולמקום הראשון. למה עצרת? מה למה? כל הזמן אני מדבר עליו, תראה בי פה. אבל אנחנו ראשונים, פורמן, ראשונים! גבי! פורמן? מה אתה עושה פה, גבי? מה אני עושה פה? מה אתה עושה פה? זה שדה של אבא שלי, אני מפריד את המוץ וזה. פורמן, אנחנו ראשונים, אנחנו נפסיד בגלל השטויות שלך, רק שתדע את זה. זה, מה? מה, זה דודו ארז? כן. אתה דודו ארז מקומי, אתה לא? כן. אחי, בוא'נה, אני חולה עליך, אתה מצחיק. גם אני שמעתי עליך לא מעט. וואלה. כן, סיפרתי לך בכיתה י' היינו אתה מכיר את זה שאנחנו עושים ביד? אני לא מאמין, עד ארוכה. בוא'נה, אתה גדול, דודו, אני חולה עליך. אתה האיש הכי מצחיק בארץ. כן, כן, סיפרתי לו גם שהם יושבים באוטובוס עם הווקמן. עזוב אוטובוס, מה אתה בא לי עכשיו? חוויות מהגנון, זה דודו ארז מקומי. צלם אותי איתו, ואמא שלך פורמן, יש לך בטלפון? שולמן ואלישי עדיין תקועים מאחור, והם הזוג האחרון. אתה הולך לחוש את כוחו של הכזאי הסהרורי. אבל מה זה יעזור? אנחנו אחרונים היינו לפרעה במצרים. אוי מי! אמין. בשעה ששולמן ואלישי שועטים קדימה, לימונה מתפתה ופותחת את מעטפת הפרס שהיא ופוקה קיבלו אתמול. לימונה, מה את עושה? אנחנו לא אמורות לפתוח את זה רק בשטח המשימה? סליחה. זכיתם בארוחה משותפת במסעדת הדגים שבי ובנותיו. איזה התרגשות, תשמעי, תודה. זה מעלה לי רוק על החייך, אני כבר מתה לאכול, אולי נעצור שם לאכול משהו. לא, בוא נגמור את המשימה, אחר כך נאכל. למה? למה לעשות משימה על בטן ריקה? שולמן ואלישי במהלך מפתיע צריכים להגיע במהירות שיא לשטח המשימה. שם נמצאים כבר אשה וחורכה. יאללה, אחלה סטארט-אפ! נשים מדבקה מעיינות עשן, נמכור את זה, נרביץ על זה מיליארדים. יאללה, חורחיקו, ארגנת חכה? מה? ארגנת חכה? חכי רגע, מה זה לארגן חכה? צריך לארגן איזה מקל, איזה מיתר, משהו? אמרת מקל ומיתר? סי. זה כלי נגינה, זה לא צעצוע, מה היא הייתה עושה? הנה הייתי ננגן על חליל. נניח. ונאי הייתה עושה, הנה הייתי ננגן על נפוחית. בסדר. ואם לא הייתי ננגן על שום כלי? טוב, אז אולי עדיף גיטרה, השופט בתיתהו! השופט בתיתהו! אשה, איפה הגיטרה? הופס. מה הופס? עוד חורכה מתאבל על הגיטרה, אלישי ושולמן מצליחים גם הם לדוג דג. הצביעו בטיטו! אלישי ושולמן יוצאים בקצב מסחרר לנקודת הסיום, ולימונה ופוקה מגיעות לשטח המשימה. את רואה? צריכים להביא דג. בשביל זה קיבלנו את הקופון למסעדת דגים, לא בשביל שתאכלי 4 מושטים ותתקוטטי עם המלצר. אוי, נו, מה את רוצה שאני אעשה? הוא לא עמד בקצב! מסעדת כפי יכולתך, שהביאו מלצר אטלט! לא עמד בקצב? תראה את פלסטין, הוא בקושי זז. טוב, פוקה, לא בוחרים על דג שנטרף, יאללה, מספיק. בוא כבר. מה זה חסרת הרגשות הזאתי? לרדת קהל בן אדם בגלל שהוא רעב. די, עזוב,
אני מחזור. קאט, לקחת את זה? יופי. קח, הנה 20. תחזיר לי עוד 50, אה? יש לך מזל, מותק, שאני חושבת על הכל. תזכרי שאת המשימה הזאת ביצענו בזכותי. כל הכבוד, פוקה, אני יכול... לא, זה לא משימה. שופט! ביטינגו! סגן ראש עיריית טבריה ומחזיק תיק הדיג במועצה אזורית כנרת, נחום בטיטו! אהלן בטיטו! הצביעו בטיטו! אני הצבעתי! המזל של לימונה, שאני מסתכלת קדימה. אין דבר שפוקה לא מסוגלת לצפות. הזוג היחידי שעדיין לא ביצע את המשימה הם דורימון וסמואל. היה לך בלתי מספיק בהתעמלות, נכון? אתה לא מסוגל לתפוס שנבוב אף! כמה אתה גוציל? ככה המוח שלך קטן! דורימון, אתה לא מאמין מה עבר עליי. אני פגשתי את השנבובה הכי מתוקה בעולם. תראה, היא נתנה לי את המתנה הזאת. מעניין מה יש פה. תפתח, תפתח. ראית מה זה? דג! מצילה אותנו! המרוץ ממשיך להיות צמוד בין כל 5 הזוגות. רק גור ואוח במרוץ משל עצמם. אוח! אף פרח פה לא דומה לנקמן החורש. מה עושים? מי אתה, אדוני? תראה, כלב אף. בוא'נה אוח, אתה נהיה משובש מרגע לרגע. ברגעים האלה לא ידעתי מה לעשות. מצד אחד חבר שלוח מאבד את הזיכרון ונהיה משובש. מצד שני אנחנו בתחרות. לא הייתה לי ברירה. יש רגעים שגבר אמיתי חייב להתמודד. אני כישלון! טוב, אוח. אני משאיר את ההחלטה אצלך. תחרות או אוח? מי זה אוח? אני אומר תחרות. אתה אמרת, אחריי. גור ואוח לוקחים סיכון ומעדיפים לסיים את המרוץ, למרות שלאוח לא נשאר הרבה זמן עד לאיבוד הזיכרון. הם מצטרפים לשאר הזוגות בדרכם לנקודת הסיום. איזה גבר הגבי הזה. אני מרגיש כאילו אנחנו מכירים מאז ומתמיד. אבל אתם לא. מה יש לך, פורמן? באמצע מרוץ אתה רוצה לספר לו סיפורים? היינו ראשונים, תראה עכשיו כולם צמודים אלינו. לא! עקבנו אותם! אתה עצרת ומזל שעצרת. גבי הזה חבר אמיתי. חבר שלי. מבחוץ אולי גבי נראה בן אדם טוב, אבל ברגע שמכירים אותו, הוא סתם. זה היה היום הצמוד ביותר של המרוץ. מי יהיה הזוג שיגיע ראשון? כל זאת, מיד אחרי הפרסומת הקצרה. קשה לך למצוא אהבה. מחפשת זוגיות מושלמת. עורך דין דינה עושה גם שידוכים. מי יהיה הזוג שיגיע ראשון? הזוגות שועטים אל עבר נקודת הסיום. מעולם לא רצו מעטים כל כך מהר כל כך. אף אחד לא מוותר על הניצחון. ואגב, הם בכושר לא רע בכלל. זה היה מאוד צמוד. האמת היא שאני לא בטוחה מי הגיע ראשון ומי הגיע אחרון. ברור שאני גדיר. שקט! למזלנו, יש לנו צילום של חציית קו הגמר בפוטו פיניש. טוב מאוד. בואו נראה. לא זה, נחמיאס! אני התכוונתי פוטו פיניש קו הגמר. מה זה? מה? טוב, הצילום מראה מאוד בבירור שכולכם הגעתם ביחד. אבל מי שהגיע האחרון הוא פניסטים. ומכיוון שהוא שייך לקבוצת לימונה ופוקה, זה אומר רק דבר אחד. סליחה, אני רוצה להגיד דבר אחד, אני לא מכירה אותו. הוא נטפל אלינו, הוא נגנב לו האוטו, נכון פוקה? הוא נגנב לו האוטו? כן. אם כך, פניסטים, אתה הזוג המודח מהמרוץ. אם כי אתה בכלל לא זוג.
בכל זאת, בואו נראה את הרגעים היפים שלך במרוץ. רגע, לפני הקטעים שלו, אני רוצה להגיד משהו שיכול לשנות פה הכל. היום, בפעם הראשונה בחיי, התאהבתי, והלב שלי נקרע מגעגועים, ובעצה אחת עם דורימון, החלטתי שאני פורש מהמרוץ. אהבה מוצאים פעם בחיים, מרוץ יש הרבה. דורימון, אתה יודע שבגלל זה גם אתה תודח. סמואל ודורימון, אתם מודחים מהמרוץ בגלל האהבה. בואו נראה את הרגעים היפים שלכם במרוץ. נפרדנו כך, הייתה דממה, לא היה כבר מה לומר. הרחוב רגש, הרחוב המר, כמו לא היה דבר. עורכת דין דינה, זה שהם פרשו, זה אומר שפלסטין נשאר? לא. למה לא? לפי התקנון, אין דין פרישה כדין הדחה. ואנחנו נפרדים גם מפלסטין. בואו נראה את הרגעים היפים שלו. מה היה לו? הייתה דממה. טוב, די, נחמיאס. מספיק. מה עם העקיצה של אוח? שולמן! שולמן! מהר! יש עוד 12 שניות ולא מצאנו את הצמח הזה, נקמן החורש! ברור, נקמן החורש זה צמח שנכחה לפני איזה 20 שנה. מה? אז מה נעשה? בוא, קח, תן לו את זה שיבלה. וואי, יש עוד 5 שניות! 5, 4, 3, 2, 1. אוח, אתה בסדר? מה אתה עושה פה? נו, יש לנו משימה בכנרת, קדימה, אין זמן. אוח, חזרת! חזרת אליי! שולמן, מה נתת לו? סוכרזית, יש בזה את אותם מרכיבים שיש בנקמן החורש. כנס לאוהל. אלישי, תסדר את התפילין שלך, הכל מבולגן פה. עוד יום נגמר בבלגן ועד אילת. והייתי רוצה לשלוח אתכם לנוח עם שיר עם טורקי קצר. חרדת כוזום, אשפולי דוטור, אשוק נזוק, דום טררי, ברומן תמם. לילה טוב. לימונה, את רצה! בטח רצה, תחרות הוגנת. זה אבי. חמוד חמוד? זה אבי. הסתדרו בשלשות! אנחנו זוג. מתחכמת? לא. יאללה דודו, בוא נעוף מפה, Ladies first. אלישי, איך אתה עושה את זה? אני מואר!